כבוד השופט, מוגשים בזאת סיכומי ההגנה. מרשי מואשם על כי בתאריך 18/2/2007 בשעות הערב עקב ויכוח מרשי לכאורה איים על מר כהן, לכאורה נטל סכין ורץ לעבר מר כהן, ולאחר מכן לכאורה תקף את המתלוננת גברת עליזה כהן, תקיפה שהביאה כביכול לנזק בצלעותיה. ההגנה מצאה לנכון לומר כי לאחר בחינת העובדות העולות מתיקי החקירה נדמה כי אין המציאות עולה בקנה אחד עם הדברים המתוארים והמסופרים על ידי העדים. נפתח תחילה בעובדה הבסיסית ביותר. יש לזכור כי גברת עליזה כהן וכן דנה כהן הן למעשה אשתו וביתו של מר אבי כהן, ועל כן יש להן אינטרס מובהק להגן על מר כהן בכל מחיר ולהכפיש את מרשי. בנוסף לטענת מרשי, כפי שלמעשה הוא זה שלמעשה איים על מרשי ולא להפך, זאת אומרת אבי כהן הוא זה שאיים. כמו כן מציין מרשי מר קציר כי אבי נדף ריח חזק מאוד של אלכוהול וייתכן כי הוא מסלף את דבריו עקב שהיה בגילופין באותה שעה. בנוסף, מרשי ציין בבירור כי לא החזיק דבר בידו פרט לפלאפון ומפתחות, ולכן אותן קולות רשרוש וחיטוט במגירות המטבח אותם מתאר מר כהן בעצם נבעו מהמפתחות שהחזיק מרשי ביד. ואבי טען חד משמעית כי לא ראה סכין. עובדה זו רק מחזקת את מה שאנו רואים לנכון לומר, כי מרשי בעצם לא יכל לבצע את המיוחס לו. לעניין התקיפה, ראשית יש לציין כי אבי הוא זה שנכנס לדירת מרשי ללא אישור. המתלוננת גברת כהן טוענת שהגיעה בבעלה להחזיק במרשי על מנת להגן על בעלה. עם כל הכבוד ובלי לזלזל, האם יעלה על הדעת כי אישה מבוגרת תוכל באיזשהו אופן לחסום או למנוע את תנועתו של מרשי, אדם חסון וצעיר יחסית? יתרה מכך, שהוא בלי חלילה לפגוע במתלוננת, אם אדם בממדיו של מרשי היה אכן אגרסיבי ואכן רוצה לפגוע בגברת כהן, הרי לא ייתכן שהדבר היה מסתיים בפגיעה קלה יחסית שלא נראתה ולא התגלתה בממצאים הרפואיים, בצילום הרפואי הראשון. מתחזקת כאן עדותה של הבת אשר הצהירה באופן חד משמעי כי לא ראתה את מרשי דורך על גברת כהן, אלא לכל היותר רוכן מעליה כתוצאה מאותה נפילה. ההגנה מבקשת להזכיר שוב כי כל האירוע התחיל ללא כוונת זדון עקב ויכוח על שמרשי חסם בשוגג את חנייתו של מר כהן, ולאחר מכן אף הורה לאשתו להזיז את הרכב בתור התחשבות במר כהן, שכן השניים מכירים שנים רבות וטובות. לעניין עבירת האיומים, לפי סעיף 192, אין אף הוכחה שאכן בוצע איום כזה כלפי מר כהן. לא זו אף זו שלדידנו מר כהן הוא זה שאיים על מרשי, ולכן חש צורך להתגונן ולתפוס מחסה בביתו. שכן מרשי מכיר את מר כהן שנים רבות. מרשי הגיע למקום עם ילדו הקטן, ואין אף סיבה שירצה לחשוף את ילדו הקטן לאלימות מסוג שכזה. לעניין עבירת החבלה החמורה, כפי שהראיתי, ואף לפי העדות של הבת, מרשי לא דרך על המתלוננת. המתלוננת אישה מאוד מבוגרת אשר יכלה להינזק גם מבלי שמרשי יפגע בה באופן מכוון, ועל כן ההגנה גם שוללת את התקיימות היסוד הנפשי הנדרש. למרשי לא היה עניין בעבר ולא בהווה לפגוע בגברת כהן. אי לכך ובהתאם לדברים שנאמרו, מבקשת ההגנה לזכות את מר קציר מכל המיוחס לו. תודה רבה.